זה לפני הכל, בואו נחפור בזבל. לא, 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 וואו, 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 זהו, אז הגעתי לבובספוג. היי, אני לנה מיינארט, ורק תראו איפה אני. כן, אני שוב פעם הלכתי לבקר אצל בובספוג. ואתם בטח חושבים שהשתגעתי, כי עשיתי כבר 1,000 סרטונים רצוף על בובספוג. אבל מה אני אעשה? כנראה שרובלוקס יודע שבובספוג הגיע לברול סטארס. לכן הוא כל הזמן ממליץ לי על משחקים חדשים בסגנון של בובספוג, ואני פשוט חייבת לנסות אותם. והיום אנחנו הולכים לחפש ברולרים מהעדכון של בובספוג. ווואו, זאת הפעם הראשונה כשאשכרה באתי לבקר אצל בובספוג. כשבאתי אליו הביתה. אז איפה אתה? אתה כאן? ובכלל יש פה מישהו? כי אני לא רואה פה אף אחד. אין כאן בובספוג, אין כאן גרי, וגם אין כאן ברולרים. אין כאן אף אחד. ואם גם אתם אוהבים את השילוב הזה של בובספוג וברול סטארס, שימו לייק. וגם תכתבו למטה מה הדמות האהובה שלכם בבובספוג. טוב, וואו, איפה אני? אימאלה, אני לא בטוחה שזה החלק של הבית שלו. תראו, זה מעופף באוויר. אוקיי, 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 אני חוזרת, אני חוזרת. אני צריכה למצוא כאן או בובספוג או ברולרים. והנה, יש כאן פאנג. אוקיי, אוקיי, אוקיי. טוב, בואו ניכנס לחדר הזה, אבל תראו, לא נותנים לי, לא נותנים לי לעשות את זה. ותקשיבו, הבית שלו הוא אשכרה מבוך. כבר הלכתי לאיבוד. נראה לי שנכנסתי מפה. אחרי זה נכנסנו לחדר הזה, נכון, נכון, נכון. מפה כמעט נפלנו. ותראו, יש כאן עוד קומה אחת, אז בואו נעלה, בואו נראה מה יש לנו כאן. וזה חדר אמבטיה, יפה. ובחדר אמבטיה אין אף אחד. אז מה אנחנו עושים כאן? למה אין פה אף אחד? בטוח אין פה אף אחד? אף אחד לא מסתתר כאן, מתחת לקיור, וגם אף אחד לא מסתתר מתחת לאסלה. אז לא נורא, כי עכשיו אנחנו נמשיך לחפש. כן, עכשיו אנחנו נמשיך לחפש ברולרים כאן, ו... כן! יופי! זה פוקו! ובעצם זהו? חוץ מזה אין פה אף אחד? בואו נראה. מפה גם לא נותנים לנו לצאת. אוקיי, אנשים. כאן כבר ראינו, כן, זה חדר אמבטיה. אז כאן מצאנו את כולם. תכל'ס, זה לא היה כזה הרבה. ואתם יודעים מה הכי מבאס? שאפילו לא פגשנו את בובספוג בכבודו בעצמו. למה באנו אליו הביתה? כן, גם לחפש ברולרים, אבל גם לפגוש אותו שם. ווואו, רק תראו מי מחכה לנו כאן בכניסה. זה מו. אז מה אתה חושב? כדאי לי להיכנס לפה? תראו, תראו, תראו! יש שם ג'סי למעלה, בסקין של סנדי. אחר כך ניקח אותה. אבל לפני הכל, בואו ניכנס לבית של סקווידוורד. ותראו, רואים עליו שהוא חיכה לנו כאן. טוב מורטיס, ברוכים הבאים לאוסף. אחלה. ובעצם זהו? זה כל הבית? זה כל הבית שלך? אז כאן היה לנו רק סקווידוורד, סליחה, רק מורטיס. ולמה בבית של בובספוג לא מצאנו את אל פרימו? כלומר, בסקין של אל פרימו, איך אני יוצאת? אה, נכון, אני פשוט לוחצת על לצאת. זהו, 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 יצאנו, יצאנו. ומי שלא רשום לערוץ לנוקס טיווי, אתם חייבים לתקן את זה. כי שם אני מעלה סרטונים במיוחד לטלוויזיה. סרטונים ארוכים, באיכות גבוהה במיוחד, ויצא שם סרטון חדש. אז רוצה לראות אותו. כאן יש לכם את הקישור, וגם יהיה בסוף הסרטון. יאללה, ממשיכים. ועכשיו אנחנו ניקח את ג'סי. כי איך אפשר לא לקחת אותה? אז חכי לי שנייה, חכי לי שנייה, עכשיו אני באה לקחת אותך. יו. איזה יופי, איזה יופי, תקשיבו, הדקל הזה נראה חצי שקוף ועכשיו קופצים עליו. לא הצלחנו להגיע, עכשיו עוד ניסיון אחד, לא. רגע, אבל איך אני מגיעה? איך אני מגיעה לפה? איך אני לוקחת את... כן, נפלתי. עכשיו שוב פעם ננסה להגיע, הנה, הנה, יופי. סנדי, ג'סי, אימאלה, איזה כיף. יופי, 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 טוב. אז היינו אצל בובספוג, היינו אצל סקווידוורד, עכשיו הגיע הזמן להיכנס לבית של פטריק. אז אתה גם מחכה לאורחים? אני מאוד מקווה שאתה כן מחכה לאורחים. שמע, מה קרה לרהיטים שלך? מה קרה לבית שלך? איזה בית טרק. ותקשיבו, כאן יש לנו את באז, באזקין של פטריק. וזה ממש הגיוני, שבבית של פטריק יש לנו פטריק, בבית של סקווידוורד יש לנו סקווידוורד, אז שוב פעם יש לי אותה השאלה, איפה אל פרימו? למה לא מצאנו אותו בבית של בובספוג? זה ממש לא ברור. ותראו, תראו, תראו, מי יושב כאן? מי יושב כאן? איזה קיט חמוד, לוקפיק קיט. אוקיי, ומי יש לנו כאן בצ'אם בקט? מי הולך לשבת כאן? ורגע, למי יש סקין של פלנקטון? ותראו, בכלל לא הצלחנו להיכנס לפה. אבל איך? איך? איך מצאתי אותו? אין אותו כאן. לא נמצא כאן בשום מקום. אז איך הוספתי אותו לאוסף שלי? איפה היית? כאן? מתחת לשביל הזה? ממש מוזר.
לא, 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 תראו. תראו איפה הוא ישב, יואו, איזה קטן. לא חשבתי שיש כאן באולרים בגודל כזה. חשבתי שכולם פחות או יותר בגודל סטנדרטי. אז אני צריכה להיות יותר זהירה. אולי אנחנו נצטרך שוב פעם לעבור בבית של בובספוג? כי אולי פספסתי שם את אל פרימו? בסקין של בובספוג? כי פשוט לא ראיתי אותו בגלל שהוא היה ממש קטן למשל. אז אחר כך נחזור לשם. ולפני הכל, בואו נחפור בזבל. כי 100% שהוא לא סתם נמצא כאן. נכון? נכון, ועוד איך. כי כאן מצאנו את הנק. איזה יופי אתה. תגיד לי, לא מעזבן אותך לשבת כאן בפח זבל? איך הריח? כל בסדר? יאללה, בואו נשאיר אותו כאן. ומה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו, אנחנו נלך לפירסטיק רב. ותראו, תראו, תראו. הנה, זה דינמייק. דינמייק, ברוכים הבאים. יאללה, בא לך ללכת יחד איתי לקרסטיק רב? אז תצטרף, תצטרף. ותראו! תראו את מי מצאנו כאן! אבל למה אתה יושב כאן? למה דאריל, בסקין של פלנטון, יושב כאן ולא במסעדה שלו? מה אתה רוצה, לגנוב את הנוסחה? בטח שכן. ומי יושב פה יחד איתך? סרג', וואו, איזה סקין מטורף. נראה מהמם. יאללה, אז מי עוד יש לכם כאן? מי עוד יושב כאן? הנה, אני רואה שמישהו מסתובב שם במטבח, אז גם אני רוצה להיכנס, גם אני רוצה ללכת למטבח. טוב, מה מבשלים היום? שום דבר. אפשר לפתוח את הארון? לא. אין כאן שום דבר. בארגזים? לא. בחביות האלו גם אין אף אחד. את הארון הזה גם אי אפשר לפתוח. אוקיי. תראו. זה קצה העולם. ותראו. וואו. אימאלה. הנה. מצאנו את אל פרימו. אבל איך להגיע אליו? מאיפה מתחילים בכלל? הנה, אני רואה שם למטה קרשים. אז אתם עוברים בקרשים הוורודים האלו. אחרי זה עוברים לפה. ואם תצליחו לא ליפול, אתם תגיעו לספנג'בוב. אוקיי, אז בואו קודם כל נסיים עם קרסטיק רב, ואחרי זה נחזור אליו. כי הוא הדמות הראשית של כל הסיפור הזה. אני לא יכולה לוותר עליו. מה העניינים? זה מר קרב, כלומר טיק. יושב במשרד שלו וסופר כסף, כרגיל. יאללה, בואו ניקח אותך. ותקשיבו, זה כזה מרגש להיות כאן. אני מרגישה שאני אשכרה כמו בסדרה. אוקיי, יש עוד מישהו שעוד לא לקחתי? אי אפשר לצאת מפה. אוקיי, אין שום בעיה, אין שום בעיה, חוזרים למטבח. אוקיי, אנשים. אז כאן היינו, כאן היינו. לפה ניסינו להיכנס? לא ניסינו להיכנס. אז אנחנו בחדר שירותים, ומי יש כאן בחדר שירותים? אף אחד, רק אני. רק אני יושבת על הסלע, ונתקעתי, לא, הכל בסדר, הכל בסדר. וואו. ונראה לי שסיימנו עם קרסטיק רב, נראה לי שמצאנו כאן את כולם. ובסדר, עכשיו אנחנו הולכים לכיוון הזה, כן, כי ראינו שמפה אפשר להגיע לבובספוג. ומה יהיה אם אני פשוט קופצת למטה? האם אני אצליח? לא. אוקיי, אז איך אני מגיעה אליו? ומי זה? זה גם נחשב לברולר? כן, זה גס! אבל למה אתה שוכב על האדמה? מה קרה לך? מי הפיל אותך חמוד שלי? תקשיבו, יש לי עוד רעיון אחד. נראה לי שהבנתי, בואו נחזור לבית של בובספוג. כי כמו שאתם זוכרים, כשנכנסנו לחדר הזה, נכון, הייתה כאן את הדלת הזאת. ואז, כשיצאנו מפה, כן, הגענו לקצה המפה. אז אולי מפה אפשר להגיע לבובספוג? תראו, הנה, זה הקרשים האלו. אז מאיפה זה מתחיל? איך אנחנו מגיעים לשם? וואו. מה זה? מה זה הדלת הזאת? לא, לא נתאים לנו להיכנס לשם. אוקיי. אז איך אנחנו מגיעים לשם? היי, מה קורה? גם אתה מנסה להיכנס לשם? לא תצליח. הנה, סתכלו, זה מתחיל מפה. הנה, אתם רואים? כאן מתחילות המדרגות הוורודות האלו. אז איך לעבור לשם? וואו, וואו, וואו! נפלנו? נפלנו? ואיפה אני עכשיו? רגע, הלכתי לאיבוד. איפה אני? נו, מה אתה חושב? אולי מצאת דרך? אולי אתה יודע איך מגיעים לשם? לא, אין לך מושג. הנה, תראו, תראו, תראו. כן, לא. נפלתי, בסדר, לא נורא. עכשיו לא ניפול, עכשיו לא ניפול. הנה, קפצנו על הקרש. יופי, יופי. ואגב, אפשר איכשהו להיכנס לבית הזה? בואו ננסה. בואו ננסה, כי יש שם כניסה. לנה, אל תפלי, אל תפלי, והכל יהיה בסדר. כן, נכנסנו, יופי. איך נכנסתם לפה? המקום הזה הוא לא בשבילכם. אתם לא אמורים להיות כאן. טוב, אז אין כאן אף אחד. הבנתי. הבנתי, בסדר. אז חוזרים למדרגות. הנה, ראיתם? מישהו נפל. וגם אני נפלתי. יאללה, אז מתחילים מחדש. הנה, קופצים על המדרגה. נפלתי, לא נורא. לא נורא, הנה, יופי. מה אתה עושה? יואו, אל תפריע לי. זהו? עכשיו הוא לא הולך להפריע? אני מאוד מקווה שהוא לא הולך להפריע לי. הופ, כן, כפי
קפיצה, קפיצה, זהו, קפיצה, מצוין, מצוין. תקשיבו, יש לנו דרך ארוכה. יש לנו דרך ארוכה ממש. אבל בינתיים אנחנו מסתדרים, בינתיים הכל בסדר. טוב. כן, עוד שתי מדרגות. וואו! לא, הוא עכשיו הולך להפיל אותי, עכשיו... הנה, ראיתם? נפל בעצמו. לא נגעתי פה, לא הפרעתי לו. אז עכשיו עוברים לפה... לא! וואו! קיצור, היינו צריכים לקפוץ על הקרש הזה, לעשות סיבוב, לעלות במדרגות האלו, ורק אז אנחנו נוכל להמשיך לנסות להגיע עד לבובספוג. אוקיי, אז עוד ניסיון אחד. עוד ניסיון אחד. אין מצב שאנחנו לא מגיעים לשם, אין מצב. אני מאוד מקווה שאנחנו נגיע לשם, ושזה לא ייקח לנו שעתיים. אוקיי. אני מאמינה בכוחות שלי, הכל יהיה בסדר, הכל יהיה בסדר. יופי, יופי. עוד קפיצה ועוד קפיצה ותראו, שוב פעם הגענו למגדל הזה. מצוין. הנה קפצנו על הקרש. זהו, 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 מגיעים, כן, מגיעים לסולם. אחלה, עולים למעלה. נפלא. מה שנשאר לנו זה רק להגיע לבובספוג. הנה, תראו! אז הסתבר שמצאנו כאן לא רק את בובספוג. אוקיי, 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 רק אני לא רוצה ליפול. הנה קפיצה, יופי! מצאנו גם את קרו, גם בסקין מטורף. ברוכים הבאים לאוסף. הופ, כן, מצוין. מצוין. טוב, טוב, טוב. תקשיבו, נראה לי שהגבר הזה כבר הרים ידיים. ומעניין, זה זז? איך? חשבתי שאני קופצת על הפלטפורמות האלו. אבל הסתבר שאני קופצת על הזווית הזאת מלמעלה. אוקיי, עוד קפיצה. ועכשיו... לא! אתם רציניים? עכשיו אני צריכה לעבור את כל הדרך הזאת שוב? יואו! אז אחרי זה אנחנו מגיעים לכדורים. הנה, אתם רואים, הקרש שלי עדיין מסתובב. ואני מאוד מקווה שהכדורים לא זזים. הנה, עוד ניסיון אחד. עוד ניסיון אחד, זהו. עכשיו נגיע, כן, עכשיו נגיע לקרש עץ. עוד מעט אנחנו נהיה שם. עוד מעט. אנחנו לא ניפול, אין מצב שאנחנו נופלים, זהו, עוד כמה קפיצות ואנחנו מסודרים. זהו לנה, כמעט הגענו, כמעט הגענו. לא! אני שונאת את זה. תקשיבו, זה די מעצבן. אבל גם די מאתגר. ולמרות שזה עושה לי רייג'ים, כיף לעבור את האתגר הזה. יאללה, עכשיו נגיע לשם, עכשיו נגיע לשם. לא, לנה, אל תיפלי, אל תיפלי בבקשה. אל תיפלי! הנה, זהו, קפיצה. קפיצה, אחלה, מצוין, אנחנו ממש זהירים, יופי, המדרגה האחרונה, זהו, עברנו על הקרש, אחלה, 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 עוברים, עוברים, עולים על הסולם, זהו, אז כמעט הגענו, כמעט הגענו, לנדה רק אל תיפלי, אל תיפלי למטה, יופי, אז קפיצה, מצוין, מצוין, יאללה, בהצלחה שיהיה לנו. לא, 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 וואו, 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 ראיתם? כמעט נפלתי, הייתי ככה קרובה לנפילה, אבל בסוף כן הצלחתי להגיע עד לכדור, ואיזה כיף שהוא לא זז, איזה כיף, פחדתי שגם הם מסתובבים כשמגיעים אליהם, ולא, לא, לא, הכל בסדר, טוב, ומה עם הקרשים האלו? הם גם לא זזים, אחלה, אחלה, מצוין, הופ, כן, העיקר לא ליפול, העיקר לא ליפול, נפלא, נפלא, זהו, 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 אז הגעתי לבובספוג, יופי, יש לי את אל פרימו, וכל כך הסתבכתי להגיע אליו, אז עברנו בכל האזור הזה, היינו אצל כולם, ותראו, גם החברה האלו מנסים להגיע לפה, אז בהצלחה שיהיה לכם, מעניין מי מכם יצליח לעשות את זה, כי ראיתם, זה לא היה כזה קל, ואני מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון, אני ממש ממליצה לכם לצפות גם בסרטונים האלו, וגם להירשם לערוץ שלי, וניפגש איתכם ממש בקרוב, ביי ביי.